הבעיה שלי זה שעברתי ניתוח במעי הגס ועברתי טיפולים בהקרנות וכימותרפיה, ותוך כדי הטיפולים, באמצע הטיפולים, הגעתי אליך עם הרבה בחילות, הקאות, צרחורות, חולשה כללית. הרגשתי נורא באיום. אחרי הטיפול שלך, בלי לומר לך שום דבר, כשיצאתי לאחר דקה, פחות מדקה, הרגשתי שהכל עובר לי, ומאז 4 שבועות עד היום, תודה לאל, כל התופעות לוואי האלה עברו. ואני לוקח ממך גם אישור כדי לשים אותך במאמר שלי, בסדר? אני אשמח. תודה רבה.